אם לא די בימים המתוחים שעברו עליו בשבוע שעבר, אז גם תחילתו של השבוע הזה לוותה במתח ובחוסר שינה. Elections are coming, הבחירות מתקרבות, שיתף אבי גבאי את עוקביו בפייסבוק. כמו שאתם רואים, גם אני המתנתי בציפייה ובהתלהבות לעונה החדשה של משחקי הכס שתעלה לאוויר מחר לפנות בוקר, כבר כיוונתי שעון הוא מספר. ועכשיו ברצינות, עברנו הרבה עד כה, אבל המסע שלנו לווסטרוס, ממלכת משחקי הכס למי שלא בעניינים, עדיין נמצא בראשיתו. ראשיתו או לא, לגבי ברור כיצד הוא היה רוצה שהעונה הנוכחית של משחקי הכס שהוא משחק בהם תסתיים. וכדי לוודא שכך יקרה, הוא יצא במוצאי שבת לפתח תקווה, אם המושבות והאימא של כל ההפגנות, ושימו לב מה קורה לגבי כשהוא נשאל על ההפגנה מול ביתו של פקיד ציבור, היועץ המשפטי לממשלה, הפגנה שהוא בא לתמוך בה. אני לא מדבר על... שמעת אותי מדבר על פקיד ציבור, לא דיברתי על פקיד ציבור. אני באתי לכאן לחזק, ואני בא לדבר דווקא אל ראשי סיעות הקואליציה. לא ליועץ המשפטי לממשלה, אני אומר ראשי סיעות הקואליציה, אתם תיקחו החלטה מוסרית, אמיצה. תלכו עם הציבור שלכם, הציבור שלכם, גם הוא לא רוצה שחיתות. זה לא רק הציבור שלנו לא רוצה, גם הם לא רוצים, והם צריכים לקבל את ההחלטה האמיצה הזאת סוף סוף. אתם שמעתם אותו מדבר על פקיד ציבור? אז גבאי, שבא להפגנה מול ביתו של היועץ המשפטי לממשלה, אומר שהוא בעצם לא בא להפגין נגד היועץ, אלא נגד ראשי סיעות הקואליציה, שכידוע לא גרים באותו בית עם מנדלבליט. אבל במשחקי הכס, כמו במשחקי הכס, הכל יכול להיות. אני רוצה לדעת מה התקשורת הייתה אומרת אם אתה, ריקלין, או אתה. אתם הולכים להפגנה ליד הבית של היועץ המשפטי, והייתם אומרים, סגרו את התיק, עושים הפגנה. איזה עיתונאים אלה? בהפגנה שמומנת על ידי חבריהם בקרן החדשה לישראל, כן? זה אבסורד. הקרן החדשה, או ליתר דיוק, הקרן לישראל החדשה, שוב פעם הקרן? לא יודעים, בואו נברר את העובדות. הנה פרסום חוצות שהוצב לפני כמה חודשים עם תחילתה של המחאה נגד מנדלבליט. הכותרת היא שומר הראש של נתניהו. היועץ המשפטי לממשלה לא יכול להחליט אם יוגש כתב אישום נגד ראש הממשלה נתניהו. מנדלבליט, תשעה את עצמך. חתומה על השלט עמותת זזים. הנה, אנחנו סימנו את זה. באתר האינטרנט של העמותה גם אוספים חתימות, שמות וכתובות דואר אלקטרוני של תומכים במהלך כזה, עד עכשיו בערך 1,700 חתימות. אז מי עמותת זזים, אתם שואלים? זזים מעידים על עצמם כקהילת קמפיינים לשינוי חברתי ופוליטי, ארגון מקומי הפועל יחד כדי להשפיע על סדר היום הציבורי בישראל, הכל הגדרה שלהם. הנה כמה מאנשי זזים, הצוות שלהם. יש את שדה. שדה היא עבדה בעבר בתור עוזרת פרלמנטרית ודוברת של חברת הכנסת חנין זועבי וחבר הכנסת עזמי בשארה. אתם זוכרים אותו? ככה כתוב. ויש את יואב. יואב היה אחראי על הקמפיינים האחרונים של מרץ. ויש גם את ליבי לנקינסקי, שהיא מייסדת שותפה של זזים ו... איזה קטע? קוראים לה ליבי, ובתפקידה הנוסף היא סגנית נסיעה לאסטרטגיה בקרן החדשה לישראל, כלומר, לישראל החדשה על פי התרגום מאנגלית. ויש גם את המילים הנפלאות האלה מאתר האינטרנט שלהם. יצאנו לדרך בזכות הקרן החדשה לישראל, שנכון לעכשיו היא התורמת העיקרית שלנו. אנחנו גאים בשותפות שלנו עם הקרן החדשה, שבנויה קודם כל על ערכים משותפים, ומאפשרת לנו לפעול באופן עצמאי ובלתי מתפשר לקידום הערכים האלו. אז אלה זזים, נסכם, הרבה פרטים, אבל נורא פשוט, זוזו איתנו לפי הקצב. ליבי, שהיא סגנית נשיאת הקרן החדשה, יסדה גם את זזים, שחתומים על שלט הקורא להדחת מנדלבליט. הם אוספים חתימות, שמות וכתובות דואר של אנשים בקריאה להדיח אותו. אבי גבאי בא בשבת האחרונה, רגע לפני משחקי הכס, להפגין ליד הבית של מנדלבליט, ואומר שהוא לא בא להפגין נגדו, אלא נגד ראש הממשלה נתניהו, ונתניהו אמר שההפגנות האלה קשורות לקרן החדשה. כפי שאנחנו נוהגים לומר כאן, אלה העובדות, השאר על אחריותכם.